זה סיפור שרוכב על אופניים ומתגלגל לו בין שתי יבשות, אפריקה ואסיה, בין שתי מדינות, ישראל ורואנדה, ובין כסף גדול ועוני מחפיר. אבל הוא מתחיל, אולי תופתעו לגלות, דווקא באירופה, בגיאורגיה ליתר דיוק, בקיץ 2008. שעות בוקר בעיר גורי שבגיאורגיה, שליח ידיעות אחרונות צדוק יחזקאלי עם קבוצה של עיתונאים זרים נוסעים ברחבי העיר המופגזת. אז נפתחת עליהם אש תופת. יחזקאלי נפצע קשה בחזה ובכתפו, עיתונאי הולנדי נהרג. מצבו של יחזקאלי קשה אבל יציב. הוא פונה לבית חולים מקומי ועבר ניתוח במחלקה לטיפול נמרץ. הסיפור שלי ידוע, כמעט איבדתי את חיי בגיאורגיה. חזרתי אחרי מאבק מאוד מאוד קשה, עקפתי את העולם באופניים, הוכחתי לעצמי שחזרתי. ואז ניצת בי משהו והרגשתי שאני לא קיבלתי סתם את חיי במתנה. ואת הערכה במשחק אני חייב להקדיש למשהו שהוא מעבר לצרכים הפרטיים שלי ולהצלחה שלי ולעיתונות. ואז נאור בי החלום. יחזקאלי, שבמשך שנים רבות היה עיתונאי בכיר וחשף בין היתר את פרשת הקישון, החליט להגשים חלום. את העיסוק ואת האהבה שלו לרכיבת אופניים הוא יביא לרואנדה. התחלתי עם הקבוצה הישראלית ולדחוף אופניים בישראל עם הקבוצה המקצוענית. וכשהגענו לכאן, לרואנדה, והתחרנו שוב ושוב, הבנתי שזה המקום לתרום. כאן אפשר לעשות שינוי שאי אפשר לעשות בשום מקום אחר בעולם, כי האביונות פה והעוני פה הוא לא משהו שאנחנו מכירים. There's fetching water here for using many purposes. They use it for cooking, they drink it, and they use for cleaning their clothes, and they use it for construction also. But this is not clean water, right? When you see it, you can say that it is not clean, but they like it. It's a cold water. When they drink it, they say, oh, this is cold. They are coming here for fetching water because they don't have water in their houses. The women, the men and the kids, when they are coming from the school, they have to come here and make a line. So in many homes here, many houses, there's no running water? Yeah, no running water. Like 10% of the house only have running water. Oh, la la. In the house of Venancia Iraromba. She's a grandmother of two children. They live in this house. Where you see, it's a place where they sleep, the two boy and a girl. Then here we have a kitchen where they cook. You can see what they use. They use sticks to firewood. החיים פה זה לא משהו שאנחנו מכירים אותו בישראל, אנחנו לא יכולים לדמיין בכלל את הקושי היומיומי שאנשים פה חווים בכל אספקט של החיים, אם זה בעניין של חינוך, אם זה בעניין של כסף, אם זה בעניין של אוכל. הם יכולים לאכול רק דברים שהם מגדלים, אין להם כסף אפילו ללכת לשוק ולקנות דברים אחרים. קלודין היא נערה בת 18 שחיה עם הוריה וששת אחיה ואחיותיה בבית קטן במחוז בוגוסרה. לפני שנה היא קיבלה הזדמנות מיוחדת כשהומצה על ידי קבוצת הרכיבה הישראלית שצירפה אותה לשורותיה. Most of the families here live on $5 per month that they gain they earn through farming or some little different jobs they do in households across. They can do cleanings, they can do cultivate.
But then again, it's very little money. So yeah, they're really struggling. Biragoranye cyane kuko nk'iyo umuntu ari mu buzima bugoye cyane nabasha kubona icyo yifuza uko bikwiye abaratsindiye aho bakujyanaho nk'ubuzima bwo kugura amazi bukaba bugoranye cyane bikadusaba kujya kuvoma. זאת המציאות שאנחנו נכנסים אליה כאן. זאת המציאות שאנחנו משנים כאן. וקלודין היא הסמל של המציאות הזאת. היא רוכבת, היא מקבלת תמיכה מהקבוצה, היא קיבלה מחנה אימון, היא חולמת, ויש לה הזדמנות וסיכוי. ועכשיו זה קורה. קלודין ועוד 7 נערות מבוגוסרה רוכבות כעת בקבוצת אופניים המיועדת לנשים. Yende gukara igare mba nishimye cyane numva mfite courage aba numva nifuza kuzajya nongera imbaraga mu iyo ndi gutwara igare nkabasha gutsinda cyane. מי שמממן את הפעילות שלהן הוא סילבן אדמס, הבעלים של קבוצת האופניים הישראלית ופילנטרופ שבין היתר צירף לקבוצת ישראל פרמיירטק את קריס פרום. מגדולי רוכבי האופניים בכל הזמנים ומי שזכה בטור דה פרנס 4 פעמים. This is an amazing project, I think. Cycling in Africa in general is on the rise, but this project here in Rwanda has been very special to us. Life is hard here in Rwanda. That doesn't mean we should deprive the kids of their youth, of their fun. And of course it's expensive, it's complicated to ride bikes, which is why investment is needed. And we're very proud to do it. It's life-changing what a project like this can the effect it can have on people's lives. So no, it's really heartwarming to be a part of it. מגרש החלומות הוא מסלול רכיבה אתגרי שהוקם החודש במימון הקבוצה הישראלית, בהתבסס על החזון של צדוק יחזקאלי, שרצה להקים מסלול שישרת אלפי ילדים רואנדים. נזכרתי בסרט המטורף שנקרא Field of Dreams. בסרט נאמר דבר פשוט, תבנה והם יבואו. ואז שראינו את ההזדמנות פה לקבל את המגרש העצום הזה, שאמרתי, זה מגרש החלומות, ופה זה יקום. People ask me, Sylvan, why are you investing in Rwanda? We are Jewish people from Israel, and in our tradition, we have an ancient imperative that requires each of us to try to improve the world. And we are here today because of our values, because of our traditions, and also because we both share, unfortunately, sadly, a terrible genocide that happened to each of our peoples. ככל שנפרסת הטרגדיה הנוראה המתרחשת כאן מסביב לעיר גומה. מאות אלפי פליטים גובעים בצמה, גוססים ממחלות, הרעב. קץ העולם. ואם מישהו רוצה לראות איך נראה קץ העולם, אז שיבוא כאן לעמק המוות הזה. מאות אלפים של אנשים מתים ומי יציל אותם. ב-1994 חוותה רואנדה רצח עם. מלחמת אזרחים בין בני שבט ההוטו לבני הטוצי גרמה לכך שכמעט מיליון איש נטבחו בפרק זמן של 3.5 חודשים. במוזיאון הג'נוסייד בבירה קיגאלי ניתן להתרשם ולו במעט מממדי הזוועה. Thousands of people were hacked to death with the machetes, especially in rural areas. Families completely wiped out without anyone telling stories. We had dogs eating, looting flesh of the people. We had a country completely destroyed. במוזיאון אפילו יש חדר שמוקדש לשואת העם היהודי. שואת העם הרואנדי חיה כאן בזיכרון, אבל הדבר המדהים הוא שבמדינה ממשיכים לחיות הרוצחים לצד בני משפחות הנרצחים, כאשר ההנהגה אוסרת על מעשה נקמה.
רבים כאן מבקשים להמשיך בחיים, למרות הקושי העצום. Remember, unite and renew, it's a theme. Remember means that we can't forget our history, you can't forget that tragedy. Unite, it means that we chose to remain united as Rwandans. And renew, we are renewing this society, we are renewing the narrative, you are renewing the country. הילדים של רואנדה יצאו החודש עם רבבות אנשים לרחובות כדי לצפות בטור דו רואנדה, תחרות האופניים הגדולה ביותר ביבשת אפריקה. כמאה רוכבים מ-24 מדינות, כולל ישראל, דיוושו כאן על פני אלפי קילומטרים במשך שבעה ימים וקיבלו אין סוף תמיכה ואהבה מהרבבות ברחובות. רואנדה רוכבת קדימה.